אוקיי. אני מתחיל בזה שאני פותח 3 שולחנות. הם הוקמו לי בנוסח הלא נכון. אקח את זה לפה. אני לוחץ לו טייל טייבל, שתוכלו לראות, ומשחק זום 10NL. גיליתי שהשיטה הזאת שבה אני צריך לדלג בין שולחן לשולחן לא טובה לי. אני רואה אמנם יותר ידיים, אבל זה גורם לי לעבודה יותר קשה, מוציא אותי מאוד מריכוז. לכן אני תכף אראה לכם מה אני עושה בשביל שזה לא יהיה. פה קיבלנו צ'ק רייז על לוח מאוד יבש, מאמין שאין לו קינג, מאמין שאין לו כלום. נעשה קול, נוכל לראות קלף אחד נוסף, פה לא רלוונטי. אם הוא יאמר אני כנראה אזרוק, אין לי שום דבר, אבל תחתית טווח ההשוואה שלי על פלופ של 6 קינג 6, אף הגובה יכול להיות טוב שם, אנשים עושים שטויות, כמובן אזרוק. פה חזרה קלה. זהו, נורא נחמד לי לשחק ככה כרגע, לראות את הידיים, אז כרגע אני אשאר. פה אין צורך לחזור גדול, בן אדם יושב עם 5.23, אני אסמן אותו. מקווה גם לזה תשלומי בחוץ. יפה. אנחנו הולכים פה על all in בשני חובות. אני אעשה סייזינג גדול. חזר אליי. יכול להיות לו אס קינג, 8 קומבינציות, קינג קווין, 12 קומבינציות, סליחה, אס קינג, 8, קינג קווין, 12 קומבינציות. יש לו גם 7-8 וקינגים ושמיניות ושביעיות, כמובן שמשלמים, רואים שיש לו אחד לצבע נאץ. שרדנו, יפה מאוד. שחקן, שיחק לא רע, סך הכל, פשוט צריך להיות עם טעינה אוטומטית ולשחק לייסטייל לפני הפלופ. אפשר לשלם שם, אבל בעומק, שיש מה להרוויח עם פוגעים. 7-8 פה מול שחקן שפותח רחב מעמדות גניבה ומעיף לחזרה. חזרה קלה עם יד שהפלייביליטי מאוד חזק. ואני רק אראה בינתיים מה אני עושה. אני הולך לפי מספרי השולחנות, מגדיל את זה למקסימום. זה טייבל 3, הוא ילך להיות הכי שמאלי. זה טייבל 2 באמצע, נהיה באמצע. זהו. המון רעש, אני בסדר עם זה, לא מפריע לי. ועכשיו אני פשוט מחכה שיקראו לי לשולחן. ועד אז אני משחק בשולחן שאני נמצא בו, מאפשר לי לסמן שחקנים, כמו האידיוט הזה פה, כמו האידיוט הזה פה, כמו האידיוט הזה פה. וואו, הולך להיות שמח היום, המון דגים. זה שחקן ABC, זה שחקן טייט, זה כמובן פולד, זה מהפלאפון. אני לא אומר לסמן אותו, אוקיי? הפלאפון אומר שלפעמים משעמם לו ואין לו זמן. פה יש לנו It's hard before acting, לדעתי. אני עושה פה sit out ויוצא עם כמעט $15, שם בצד, אנחנו בפלוס. זהו, אני כרגע ב-sit out על כל השולחנות ואני הולך לבדוק את הסרטון.